בין אם יש לך הרבה חפצים או מעט חפצים, מעבר דירה זה דבר מעייף. מאוד. אפילו פריט אחד יכול להוות בעיה אם אין לך את הרכב הנכון. ולבקש מהדוד של חמותך לשאול שוב את הוון, ממש לא בא בחשבון. ואם יש לך יותר מחפץ אחד, תתכונן לסיוט. כי למצוא חברת הובלות אמינה או מישהו שיעביר לך כמה פריטים ושיציעו לך בדיוק את מה שאתה זקוק לו, בדיוק בתקציב שלך, זו חתיכת משימה. אם יש לך 2-3 פריטים, תצטרך לחפש אנשים עם רכב מתאים ולבקש מהם טובה. ואם יש לך הרבה פריטים, תצטרך להתקשר למספר חברות הובלה כדי להשוות מחירים, לחזור שוב ושוב על רשימת הפריטים, כתובת האיסוף והיעד, וכשלבסוף לאחר יותר משעה תקבל מהם הצעת מחיר, היא כמובן לא תכלול את הטיפ המנופח ועוד כמה הפתעות וחיובים לא מוצדקים. מחפש פתרון? תכיר את מוביר, אפליקציה חדשה שתאפשר לך להזמין את המוביל הנכון עבורך בלחיצת כפתור. מוביר מאפשרת לך להזמין 2 סוגי מובילים. מוביל ללא סבלות, אופציה זולה בה תוכל לשלם רק על רכב ונהג, ואתה והחברים תעשו את הסבלות לבד. מוביל כולל סבלות, אופציה שתאפשר לך להזמין מובילים אמינים שיעשו עבורך את הכל, כולל פירוק והרכבה. המובילים של מוביר בטוחים ומבוטחים, ואפילו ניתן לשלם להם באשראי. אז בין אם יש לך חפץ אחד או הרבה חפצים להעביר ממקום למקום, תן למוביר לעשות לך את המעבר קל, נוח וללא דאגות. הורד את האפליקציה עוד היום. movir.co.il